שלום ורוב כללות לכולם. אני בר, אבל יותר זה לא בר כי אני שיניתי את השם לסאשה. ואני נורא מיוחדת, אני לא סתם פריקית, אני מיוחדת. ואני כל כך חריגה בחברה, כי אני שומעת בלק מטל אנדרגראונד, וזה כל כך מחתרתי ואפל, שאפילו מטליסטים לא שומעים את זה. אני מרגישה קשוחה. בכלל אני בקשר עם השטן. כן, כן. מה שעושה אותי עוד יותר מיוחדת. ובכלל נראה לי אני ויקינגית. אני כל היום משוטטת לי בפיורדים. קולטים כמה קשיחות יש לי, וכל הפירסינגים זה בכלל מוסיף. בשביל זה אני רק מחוררת את עצמי, לא כי אני נהנית מזה ולא כי זה יפה, אלא כי זה אפל וקשוח. וככה זה גורם לי לראות כמו בלקרית אמיתית. זה כזה קשוח, כל כך אנדרגראונד. ותדעו לכם שכל זה לא פוזה, זו אני אמיתית, אני באמת כל כך חריגה ואפלה, באמת באמת. הנה עובדה, אני לובשת שחור, ואני שומעת בורזום כל היום. בורזום זה כמו אחד מהאלים בשבילי. אלים כי זה פגני, הבנתם? זה כל כך קשוח גם, כאילו, זה. ואני באמת בקשר עם השטן, נשבעת בשטן שאני בקשר עם השטן. באמת, אני לא עושה פוזה, זה הכל אמיתי, אני באמת כל כך אפלה וחריגה בחברה. באמת שזה ככה. אני קשוחה! אני קשוחה ואפלה! בלק מטל לפנים!